家好，欢迎回到 Chinese Online， 我是金老师。Shalom, ברוכים הבאים, ברוכים השבים ל-Chinese Online, אני המורה ג'ין, ליאור, ואנחנו כבר הגענו לשיעור היכרות מספר 3. למדנו המון דברים, כמו איך להגיד, איך קוראים לי, איך לשאול מישהו אחר איך קוראים לו, שמות הגוף שלנו, הפועליות, מילת השאלה, שאלה מה? ואנחנו נמשיך קצת בעצם בהצגה בסיסית, זאת אומרת, נמשיך ללמוד איך להציג את עצמי, איך לשאול דברים על אחרים גם, ולאט לאט נראה שאנחנו יכולים לנהל ככה שיחה קטנה ובסיסית. אז בואו נתחיל. קודם כל, הדבר הראשון שנלמד להגיד היום הוא אני ישראלי. לא רק אני ישראלי, אלא בן אדם של איזה לאום אני באופן כללי. אז ככה, בואו נתחיל. "我是以色列人." אז אנחנו יודעים ש-wo זה אני, אנחנו יודעים ש-ש זה הפועליות. האמת ש-ישליה מאוד מאוד דומה למילה עצמה, נכון? זאת מילה שאולה. ישליה זה בעצם ישראל. לא כל המדינות בעצם יש להם שמות שממש דומים לשם, זאת אומרת, כמו שאנחנו הוגים אותם. הרבה מדינות יש להם בעצם שמות שקרובים יותר למשמעות שלהם, או לפחות איך שהסינים ראו אותם. מדינות שהן יחסית חדשות, כמו ישראל, השמות שלהם לרוב הם שמות שאולים. כלומר, סימניות שביחד לאו דווקא מרכיבות משמעות, כלומר, אין למילה ישראליה משמעות של ציונות או יהדות וכו', אלא פשוט שלוש סימניות, שלוש עברות, שביחד יוצרות את המילה הקרובה ביותר למילה ישראל. אז בעצם ישראל זה אי-ס-ל-יה. אי-ס-ל-יה. כמו שאמרתי, ביחד אין משמעות מיוחדת. המילה הבאה היא רן, רן, שזה בעצם בן אדם או אנשים. תראו, יש פה גם צורה של בן אדם הולך, הסימניה מאוד דומה לבן אדם שהולך. אז בעצם כשאני רוצה להגיד שאני ישראלית, אני לא אומרת "我是以色列." אני לא ישראל, אני ישראלית. אני להיות בן אדם ישראלי. כלומר, אם אני אוריד שנייה את "ישראלית" ואני רק אשאיר את "我是人", בעצם אני להיות בן אדם. איזה בן אדם? "ישראלית", להיות בן אדם ישראלי. אז להגיד שאני ישראלית זה "我是以色列人." פה ככה הוספתי כל מיני, שיהיה לכם עוד שמות של מדינות, נעבור עליהם בקצרה. אז קודם כל, מדינה זה גוודיה, גוודיה, מדינה. ציה, בית, household, משהו שמאחד אנשים ביחד, אז גוודיה זאת מדינה. בואו נעבור ככה על השמות, אז כמו שאמרנו, ישראליה, ישראליה, ישראל. המדינה הבאה היא ג'ונגוו, ג'ונגוו. שימו לב, בסין יש את הסימניה גוו, גוו. כמו שאמרתי, יש את זה בהרבה מדינות שהן יותר ישנות, כביכול, למרות שיש מדינות ותיקות שדווקא אין להן את גוו בשם, אלא גם מילה שאולה. אז ג'ונג זה אמצע. אז ג'ונגוו זה בעצם ארץ האמצע, כי סין ראתה בעצמה כמרכז העולם. ולכן סין זה ג'ונג גוו, ג'ונג גוו. מדינה הבאה היא מי גוו, מי גוו. מי זה בעצם יפה, זאת אומרת ארצות הברית, כנראה נראתה על ידי הסינים כמדינה היפה. שימו לב, שוב יש לנו את גוו, גוו, הארץ היפה, המדינה היפה. אנגליה, יינג גוו, יינג גוו. אינג זה בעצם גיבור, זאת אומרת אנגליה נראתה כארץ הגיבורים, יכול להיות שזה קשור לאבירים, בצורה כזאת או אחרת, אבל בעצם אנגליה, ליטרלי, משמעות היא ארץ האבירים, ארץ, סליחה, ארץ הגיבורים. יינג גו, יינג גו. גרמניה, דו גו, דו גו. דו זה בעצם מוסר, ערכים, אתיקה,
כנראה ככל נראה קשור לפילוסופיה הגרמנית ולהרבה בעצם הוגי דעות שיצאו משם. אז גרמניה בעצם נקראת דה גוא, גם פה יש לנו את גוא, נכון? אתם רואים את כל הגוא. ספרד, שזה גם יותר צליל מאשר משמעות, סיפניה, נכון? ספיין או אספניה. והמדינה האחרונה היא פה גוא, שזאת צרפת. פה זה בעצם חוקים, צרפת נתפסת כארץ החוקים. אז יש לנו עוד פעם את ישראל, ג'ונג גוא, סין, מי גוא, ארצות הברית, יינג גוא, אנגליה, דה גוא, גרמניה, דה גוא, ספרד, סיפניה, וצרפת, פה גוא. אז בעצם אנחנו יכולים להשתמש במדינות האלה כדי להגיד מאיפה אני נמצא. כמו שאמרתי, אני יכולה גם להגיד, ולהשתמש בכל אחת מהמדינות הללו. הנה דוגמה. אני סיני. הוא, נכון, יש לנו פה גבר. הוא אמריקאי, נכון? הוא איש אמריקאי, רן. ישראלי, רן. אתה להיות ישראלי, אתה ישראלי. בואו נראה איך אומרים, אני לא ישראלי. כלומר, אני לא באה מהמדינה הספציפית הזאת. אז קודם כל, בסינית, כשאני רוצה להגיד שמשהו הוא לא, אני אומרת בו ש. בו לבד זה לא. ש זה גם להיות וזה גם כן. בו ש, כלומר לא להיות. שימו לב למשהו קטן וחשוב. בו זה בעצם טון רביעי. אבל כאשר המילה בו מלווה, זאת אומרת המילה שבאה אחריה, גם היא בטון רביעי, אז בו משנה את הטון שלו והופך להיות טון שני. כלומר אני לא אומרת בו ש, אלא אני אומרת בו ש. אז בעצם כדי להגיד שמישהו לא אזרח של מדינה מסוימת, אני פשוט מוסיפה בו לפני הש. כלומר, אמרתי מקודם, וו ש, אי ס לי אה, רן. עכשיו אני אומרת, וו בו ש, אי ס לי אה, רן. וו בו ש, אי ס לי אה, רן. אני לא ישראלי, אני להיות לא ישראלי. תא בו ש, לאו ש. תא בו ש, לאו ש. נכון, אני מורה. וו ש, לאו ש. אני להיות מורה, אבל היא לא מורה. נכון, היא, יש פה את הסימן של נקבה. תא בו ש, לאו ש. היא לא להיות מורה. אוקיי, אז עכשיו אמרתי מאיפה אני. אני רוצה לשאול את מי שאני מדברת איתו, מאיפה הוא. אז אני שואל את השאלה הבאה. ני ש, נא. גוא רן, ני ש, נא, גוא רן. אז ני, אנחנו יודעים שזה את או אתה, ש זה להיות, אנחנו יודעים שגוא, נכון, זה מגוא, זה מדינה, ואנחנו יודעים שרן, רן, זה בעצם בן אדם. עכשיו שימו לב, אני אמרתי מקודם, וו ש, איסליה רן. מה שאני עושה בעצם, זה לקחת את איסליה, שזו התשובה שלי, ומחליפה אותה במילת השאלה, נא, שזה בעצם which או what, כלומר מה או איזה, אוקיי? שבדרך כלל מדבר על סוג כלשהו. זאת אומרת, ני, ש, נא, גוא, רן, זאת אומרת, אתה להיות בן אדם של איזו מדינה, אוקיי? לאיזו מדינה אתה שייך. אז אנחנו יודעים שנא זה which או what, ואנחנו יודעים שגוא, זיה, זאת מדינה. כמובן שהתשובה לשאלה הזו תבוא במקום מילת השאלה, נא. אני שואלת מישהו, ני ש נא גוא רן, אתה להיות בן אדם של איזו מדינה? ומה אני עונה? וו ש אי ס לי אה רן. לא צריך להשתמש במילה גוא. אם אין במדינה שלנו גוא, לא צריך להשתמש בגוא בתשובה.
פשוט עונים את שם המדינה. ככה עוד שתי דוגמאות לשימוש בנא, ולאט לאט אנחנו נראה את זה, זאת אומרת, אתם לא אמורים עכשיו לדעת ולהבין הכל, זה רק ככה כמה דוגמאות שתראו איך משתמשים במילה הזאת, אתם לא אמורים לדעת את זה כבר לבד, גם סך הכל אוצר המילים שלמדנו הוא עדיין מוגבל, אבל בואו נעבור על זה ככה בקצרה. אני רוצה נגיד לשאול על איזושהי פעילות מסוימת, באיזשהו יום אנחנו עושים אותה או הולכים לעשות אותה, אני יכולה לשאול, woman, na, itian chi, na, itian chi, כלומר, אנחנו, woman, באיזה, which or what day, itian, זה יום, chi, הולכים או עוזבים לעשות את הפעולה המסוימת הזו. ני מן שי, נאי גו פנדו, ני מן שי, נאי גו פנדו. אתם, ני מן, נכון, אתם, שי, להיות, באיזו כיתה, פנדה, באיזו כיתה אתם. כלומר, אני יכולה להשתמש גם בנא כ-what, ואני יכולה להשתמש בנא גם כ-which, אוקיי? יש עוד שימוש לנא בעזרת עוד מילה שהופך להיות איפה, אנחנו נעשה את זה פעם הבאה. אז בואו נראה ככה בקצרה, זה ממש סיכום של השיעורים האחרונים. אז יש פה דיאלוג קצר בין A ו-B. אז A אומר, ני חאו, שזה בעצם שלום, ובי עונה לו, ני האו, שלום גם לך. ואז A שואל את בי, ני ג'או, שמה? ני ג'או, שמה? זאת אומרת, אתה לעיקרה מה? באיזה שם? ובי עונה לו, וו ג'או, לינה. סליחה, בי עונה, וו ג'או, לינה. זאת אומרת, אני לעיקרה לינה, לינה. ואז A שואלת את בי, ני שי, נה. גו רן, מאיפה את? מאיזה מדינה את? ני שי נא גו רן, ולינה עונה, וו שי צ'ונג גו רן, וו שי צ'ונג גו רן, אני להיות בן אדם סיני, נכון? צ'ונג גו סין, אני להיות סינית. וזהו, עד לפה להיום. פעם הבאה אנחנו נחזור על המילים האלו ונפרק כמה מהסימניות כדי שתבינו ככה את ההיגיון שלהם. ושיינתאי, טאו ג'לי, צאי ג'ן.